ספר, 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 ספר חדש. לילה אחד ראיתי את דוב נגמר. הוא עזב בלי איש לידו, לא אחות, לא ילד, לא בת זוג ולא מאהבת, בבית גדול ומפואר שעליו הייתה גאוותו. הוא שכב במיטתו כשפיו פעור לזעקה. עיניו היו קרועות בבהלה, רגליו בעטו בחוסר ישע, ידיו לפתו בחיבוק מגושם את הצוואר עב הבשר. התחנן לעוד נשימה אחת, מעין לוותר. הוא הסתכל בתחתוניו, אפורים ושחורים, ורעש המזגן היה הרקביים היחיד שליווה אותו. אילו קיבלתי את התחתונים למשמרת, הייתי מניחה אותם מתחת לכרית, לצד הוורד שהעניק לי בלילה שבו נפגשנו לראשונה. כמה שעות לפני כן, כתבתי ושלחתי לו מכתב אחרון. בישרתי שאני מסוגלת לשחרר אותו, לאחר השתדלות אמיצה, להשתחרר מהגעגוע, מהכעס ומהאכזבה, על ההבטחה שלא קיים. לעולם לא ידע אם המכתב הגיע למחשב של דוב, והאם פתח אותו, ואפילו קרא. לא פעם קבל על מכתביי הרבים, שמעיקים וגוזלים זמן מחקר יקר. עכשיו הוא מת בשבילי, ואיתו אולי הלכו לעולמם כל הגברים עלי אדמות. אז אם קודם לכן שוחחנו עם פרופסור עליזה שנהר על נשים באקדמיה, נעבור עכשיו ברשותכם לחיי הנפש הנשיים, ולמחיר שמשלמות נשים בחיפושן אחר האהבה. את זה נעשה, אפרופו הספר החדש, יומנה של אישה מודרנית, שקראתי עכשיו את קטע הפתיחה מתוכו. הספר הזה יצא לאחרונה בהוצאת כנרת זמורה ביטן, והוא מפגיש את הקוראים עם מציאות רותחת ולא כל כך סימפטית של עולם הפנויים, פנויות בישראל, אלה שכמהים אולי לפרק ב' וג', אבל בא במידה חוששים מפניו, לאחר שנכוו קשות בעבר. זהו סיפור יחסיהם של נוגה ודוב, שנפגשו באתר היכרויות. היא כותבת תוכניות לימוד, ילידת הארץ, לאחר גירושים קשים מבעד בוגדני. הוא דוקטור למתמטיקה יליד רוסיה, בוגר 2 ניסויים כושלים. האם הם יצליחו לעבור את מחסום הפחד ואת ההבנה הבסיסית שבין המינים? על כך נשוחח עם כותבת הספר, הסופרת והמשוררת המצוינת, ענת לויט. שלום לך. שלום, שלום ענת. עד כמה... ענת. ענת וענת, עין בעין. עד כמה העלילה מבוססת על חייך? אז ככה, קודם כל, זאת לא יצירה אוטוביוגרפית. אבל, אני רק על עצמי לספר את דעתי במובן של חומרי הנפש האוטוביוגרפיים. זאת אומרת, הספר מבוסס על חומרי נפש אישיים, כאשר אישיים הכוונה היא גם מתוך התבוננות בחברותיי, בחבריי, והבלנדר הנפשי האישי שלי מעכל את הכל, כשהתכלית היא להוציא יצירה ספרותית שתדבר לכולם. והיא אכן מדברת. זאת לא אוטוביוגרפיה במובן המקובל. גם את בעצם התגרשת, יש לך 2 ילדים. 2 בנות. 2 בנות, ואת מתמודדת באמת בניסיון ליצור איזשהו קשר בית על רקע זה שכל אחד מביא את החבילה שלו, שכוללת גם ילדים. נכון. עכשיו אני מתעניינת בשמות הגיבורים שהם לא תמימים כל כך, נוגה ודוב. זה רמז למפגש הרי אסון בין נשים מנוגה לציידים אכזריים? מה את אומרת? כן, אני שואלת אותך, אם זה היה מודע או שזה יצא לך במקרה נוגה ודוב? הסיבות הן אוטוביוגרפיות, אבל האמת שבדיעבד שום דבר כנראה לא מקרי. הדוב הוא דוב, הוא דובי, הוא דוב הקוטב, הנוגה היא נוגה הנוגה, והיא עדיין נוגה הנוגה, עדיין מקווה ותקווה עד יומה האחרון שהיא תוכל להלף את הדוב. טוב, מה את אומרת על האופטימיות? זה אופטימיות, טוב, בסדר, אופטימיות בעיניי יש בה אלמנט של פנטזיה. גם קצת, את אמרת, אבל אין מה לעשות, אין לנו ברירה אחרת. נכון. כאילו, מה יגרום לנו לקום מחר בבוקר? נכון. את נותנת עוד איזה אופציה לנשים. לנוגה, לאחר גירושיה, יש איזה מין מערכת יחסים סוג של לסבית. יפה. זה אופציה שאת מציעה לנשים? זו אופציה טובה? תשמעי, ענת, אני במסע, והמסע שלי עיקרו הוא התנקות מהגדרות.
כי הנפש לא יודעת מה זה הגדרה, היא לא יודעת מה זה לסביות, היא לא יודעת מה זה הומואיות, היא הולכת בעקבות עצמה. איפה שנמצא לה הפתרון, שזה מה שנקרא החום והאהבה, לזמן מסוים, אני בעד שהיא תלך אחרי זה. זה הכל, כאילו בלי הגדרות, בלי המשגות, בלי גבולות. איפה שטוב לך שם תהי, בדיוק. אבל מאידך, לא טוב לנוגה, הוא מתעלל בדוב, הייתי אומרת. הוא גורם לה קצת גם ללכת לאיבוד בתוך עצמה, להזניח את הבנות שלה. ואת כתבת, באחד השירים שלך בעבר, איזה שיר שגזרתי ושמרתי, אהבתי אותו מאוד, שהמילים, שהוא נפתח במילים, לא צריך להילחם על מישהו שיאהב, כמו על אוויר לנשימה. אז איך זה? את ממש שולטת. אהבתי את השורות האלה. את השיר הזה כתבתי כשהייתי בת 25. אז הייתי אישה חכמה כבר אז. לא, אז זהו, שאני חכמה במילים. אבל כשזה נוגע ליישום, אז כנראה שיש פער גדול מדי בין מה שאני כותבת, איך אומרים, כהנחיית דרך אפילו עצמית, כי הכל מתחיל מהנחיות עצמיות ובין היישום. אבל ענת, החיים לימדו אותי, מאז שכתבתי את השיר הזה, שהדברים ביני למשל, כי אני אדבר רק על עצמי כדוגמה, אוקיי? הדברים ביני לבין זולתי, בין אם זה גבר ובין אם זה אישה, הם מאוד מאוד מורכבים. ואני חייבת להדגיש שבספר הזה, אם את רוצה מספרי עמודים, אני אכוון אותך. בספר הזה יש הרבה קטעים שקשורים בדוב ונוגה, שהם קטעים מאוד, איך אומרים, אפילו הורמונים, סליחה שאני אומרת, כנראה משהו, לא יודעת מה, הגולם קם על יצרו, במובן הזה שהיצירה יצאה משליטתי, במובן ההתקבלות שלה, כדוב כזה ונוגה היא כזאת. יש הרבה קטעים שדוב מצויר כגבר שמאוד דואג לנוגה, הוא נותן לה סנדוויצ'ים כשהיא יכולה, הם מפעים ביחד סלט. הוא מתנהג יפה לילדים שלה, כן, זה לא הכל שחור, אבל יחד עם זה, הוא מעליב אותה, ובסוף הוא משליך אותה מחייו, והיא באובססיביות לא מפסיקה לכתוב לו. היא לא יכולה. איזה מין מסר זה לנשים? מה? איזה מין מסר? אני אגיד לך מה. את... לא, זה לא שאני בהלם באלף. פשוט אני גם כבדת בעברי, אני משה רבינו. עכשיו תהיי לי אהרון, לא, אבל תכף אני אסביר לך. אבל את החזרת לעצמך את הקול שלך, אז זה יפה. בראשית הספר, את ציטטת, וזה היה מאוד יפה שציטטת את ראשית הספר, נוגה כותבת משפט. אני הגיבורה של עצמי, נכון? נכון. נוגה בדרך קשה, בדרך מורכבת, בדרך שבעצם ענת בינינו ובין עצמנו, רבות מאיתנו עוברות, באהבה, ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, ועד יום מותנו שנמשיך להיות עם לב פתוח. אז לא קל, ויחד עם זאת, כיוון שנוגה מחוברת, אני גם מוציאה מהקונטקסט את המילה אהבה. נוגה כבר, איך אומרים, נוגה וגם ענת, אוקיי? בואי נדבר בשמי. ענת לא משתמשת יותר במילה אהבה, אני לא יודעת מה זאת אהבה. אבל יש חיבור מאוד חזק. בדרך החיבור המאוד חזק, שנוגה היא לא פראית, היא מזהה שדוב חרה אליה לפעמים, שהוא מניאק וכל מיני דברים, כיוון שהיא לא יכולה להתנתק דרך היסורים, ולמרות שהייתה מעדיפה שלא יהיו בכלל ייסורים, שיהיה גן עדן, היא לומדת להיות, היא לומדת בעל כורחה להיות גיבורה בעיני עצמה. אנחנו לא נגלה למאזינים את הסוף. אסור בשום אופן, אבל את אומרת עוד משהו בספר הזה, תיאוריית המתמיד, היא לאו דווקא בלתי פועלת, נאמר זאת כך. מה פירוש? יש חברות שלי ואני פעם, כשהיינו יותר צעירות, ניסחנו לעצמנו, שהכל זה עניין של התמדה. שאם את רוצה מישהו, או מישהו רוצה אותך, ההתמדה זה הפרמטר הקובע בעניין הזה. מה את אומרת? כן, ומי שמתמיד, בסוף זוכה בנערה או בנער. אבל אני רוצה לקרוא ברשותך ענת לויט עוד שיר שכתב דווקא שיר חדש יותר, שגם יש לו מסר מאוד מעצים בעיניי. אני שוברת הכל ובונה הכל מחדש. אבן על אבן. אני לא אשאיר כלום כמו שהיה. אני אנקה את כל השטיחים בבית,
אשלח לניקוי יבש, ואקבל כמו חדש. אני אדם חדש, חדיש ומחודש. עלית עליי. שעובר את הכל ובונה הכל מחדש, בלי לחכות שמישהו יאמר לי תתחדשי. אני מסכימה. ספר, שיר מדהים. עשית עכשיו ככה. אוקיי, השיר הזה נכתב ערב גירושיי. שבעצם השירים האלה של בית אלילים באיזשהו מקום באופן בלתי צפוי בעליל, למרות שאולי הספר מתאר תמונה אחרת של הגירושים, לי הם היו בלתי צפויים בעליל. ויחד עם זאת, מתחת לפני השטח רתחו דברים ויצרו את השיר הזה בין השאר, שאני זוכרת שחמותי עליה שלום, אור השמור, כשהיא קראה את כתב היד, היא אמרה לי, עם ספר כזה אי אפשר להישאר נשואים. והיא צדקה. עכשיו אני אגיד לך את האמת, אלוהים, אנחנו מתכננים תכנונים, ואלוהים צוחק עלינו. ונגוטלאכט. מה? מנשטראכט ונגוטלאכט. אלוהים פשוט צחק עליי. אין לי משהו אחר לומר, אבל יחד עם זאת, בזכות מסע קשה ביותר מבחינתי, בן 17 שנה, מאז שהתגרשתי, אני היום בהחלט יכולה להסתכל במראה, ולא משנה מה עברתי, ולומר על עצמי בדם יזע ודמעות, אני אדם חדיש ומחודש, ולו בעיני עצמי. חד וחלק. עכשיו כשאת מזכירה לי, הנה אני עומדת מול המראה, ואני אומרת לעצמי בפירוש, הגשמתי את מה שכתבתי אז. ענת לויט, נעמת לנו בצורה יוצאת דופן, יומנה של... ואת הוכחת פשוט, איך אומרים, מעריצה, צפויה וגלויה גם יחד. וממש עשיתי את היום. יופי, אני שמחה שהצלחתי לשמח לפחות מישהו אחד היום. יומנה של אישה מודרנית, ספר חדש של ענת לויט, ספר מומלץ בהוצאת כנרת, זמורה ביטן. תודה ענת, והמשך הצלחה. נהדר, תודה.